ברוכים הבאים, אני מיטל שקד, יוצרת תוכן מקורי לילדים. והיום, איך מתמודדים כשהילד לא רוצה לאכול? על שאלה זאת ועל עוד דומות, מיד אחרי הפתיח. ברוכים הבאים, היום אני שמחה ונרגשת לארח ולהתארח אצל תזונאית הילדים תרצה שני. שלום. נעים מאוד. אז תרצה, היום אני אציג לך את השאלות בצורה קצת שונה, בצורת תוכן כביכול כאילו הילד שואל ומדבר. אז בואו נתחיל. לפעמים אומרים לי שאכלתי מספיק ושזה לא בריא לזלון. לפעמים אומרים רק עוד כף לא תזיק ומכריחים אותי לאכול. ואני שואל מכל הלב, רוצה לדעת באופן כללי, איך אפשר בכלל לדעת אם אני רעב כשהבטן היא רק שלי? אז הילד הזה צודק. לילדים יש את היכולת הטבעית להרגיש רעב ושובע. חשוב שאנחנו ההורים נאפשר לילדים להשתמש ביכולת הזאת ולא נתערב להם בצלחת. אם הילד החליט שהוא רוצה תוספת, תנו לו. אם הילד אמר שהוא סיים לאכול, אפשרו לו. שימו לב שאם הוא יגמור ארוחה ויבוא אחרי שעה ויבקש איזשהו משהו ויגיד, אמא אני רעב, אל תתפתו ותתנו לו חטיף. תנו לו איזשהו משהו מארוחה או משהו מזון בריא אחר, ובכך תלמדו אותו לאכול יותר בריא. תודה. ועכשיו שאלה נוספת. אני רוצה סוכריה, ואמא לא מרשה, מבקש עוגיה אחת קטנה, בבקשה. ואמא מתעקשת שאוכל בריא, אז במקום ממתק היא נותנת לי פרי. מה לעשות? כולנו וגם הילדים נולדים עם נטייה למתוק. אנחנו ההורים תפקידנו לבסט להם אותה. להגיד להם מתי הם יאכלו, כמה הם יאכלו, איפה הם יאכלו. אפשר כשכבר נותנים מתוק, וזה בסדר לתת מתוק מדי פעם, אפשר לתת מתוק יותר בריא על ידי בחירה של עוגות ועוגיות תוצרת בית. אפשר לחתוך פירות בצורה מושכת את העין, ובדרך הזאת אנחנו נאפשר אכילה גם של המתוק בצורה יותר בריאה. תודה. ושאלה נוספת ואחרונה, אני לא אוהב עגבניה ולא אוהב קציצות, אז בטח שלא ירצה קציצה ברוטב עגבניות. בכל צהריים אותו הדבר. אמא אומרת, תטעם, תנסה. ומה כבר שונה מהיום למחר? אני רוצה רק שניצל ופירה. בגיל שנתיים בערך הרבה מהילדים באמת הופכים להיות מאוד בררנים במגוון האוכל. אנחנו כהורים יכולים לעזור להם בכך שנמשיך לחשוף אותם למגוון מזונות בריא, אם בזה שנוכל לידם את ה... אוכל במגוון, נגיד סלט, והילד אולי ירצה יום אחד מאיתנו. אפשר לעזר בילד ולהכין אותו ביחד איזשהו מזון, איזשהו מאכל שאחר כך הוא יהיה מוכן יותר לאכול. נלך איתו לקנות ונבחר ירקות ופירות מעניינים. נגיש לו את האוכל בצורה מושכת את העין. יש עוד המון רעיונות, אני ממליצה להיכנס לאתר שלי ולדף הפייסבוק שלי ולקרוא אותם. בהחלט נעשה זאת, מומלץ. תודה רבה לך תרצה ששיתפת אותנו בידע שלך. ואתם, אם אהבתם את הוידאו הזה, עשו לי לייק ושתפו אותו עם כל החברים שלכם, וגם הרשמו לערוץ שלי ביוטיוב ובפייסבוק תחת השם מיטל גוטמן שקד בעברית. וגם, אם אתם רוצים לקבל ממני עוד שירים, סיפורים, טיפים, הפתעות, ואת המתנה, שלוש תוכניות של טיול בדמיון, תוכנית השם על ההתרגעות לפני השינה, ייכנסו ללינק שנמצא כאן מתחת, וכל אלה בדרך אליכם. ביי. ביי.